אנחנו באמת לא מודעים לכוח של ברכה. מה ברכה מסוגלת להוריד לעולם? איזה חושך זה יכול לגרש? אז הנה סיפור על אשתו של אחרי זה מלובלין. כשהם היו צעירים, לפני שאחרי זה היה רבה, אמנם היה צדיק, היה אני מרוד. לא היה להם כלום. בקושי אוכל לשבת, לא היה להם. ומסופר בשבת אחת, ביום שישי, בצהריים, לקראת שבת, אשתו של הרבי באמת הייתה מלאה עצב, כי הייתה מודעת לכך שאומנם אולי קצת חלה היה להם, אבל אפילו כסף לנרות, להדליק נרות שבת לא היה להם. והרבי הלך לבית הכנסת, והיא ירדה לרחוב והתחילה לזעוק, ריבונו של עולם, אני צריכה איזה נס פה. רק מה אני מבקשת? להדליק נרות? באותה שנייה, עבר לידה בעגלה אחד מאנשי העיר שהיה ידוע בתור החויטה. מישהו שבאמת היה שובב והיה בדרך גם כן לעשות מעשה של שובב. והוא ראה את אשתו של הלובלינר זועקת, זועקת, אז לא יודע מה קרה לו, אבל הוא עצר את העגלה, שאל אותה, מה צריכה? את נראית כל כך נואשת. היא אמרה, אני חייבת שתי אגורות. שתי אגורות? כן, זה כל מה שאני צריכה. לקנות שתי נרות לשבת, זה כל מה שאני צריכה. זה כל מה שאני צריכה, זה רק לכמה מטבעות, ורצה להמשיך בדרך, והיא פשוט נכנסה בה כזה, עונג ושמחה, ואמרה לו, יהודי, אני רוצה לברך אותך, קודם כל אין לך מושג מה עשית לנו. אני רוצה לברך אותך, שהאור של שבת קודש תמיד תקיף אותך, כל ימי חייך. וכך הוא הלך לדרכו. בואו נחזור לבית כנסת. באותה שנייה שזה קרה, אחרי זה מלובלין שהיה ידוע שהוא יכול לראות מקצה העולם עד קצה העולם, הוא ראה בעולמות העליונים שהיה איזה טענה חזקה מאוד. על מה? על איזה מישהי שנתנה ברכה למישהו שלא הגיע לו. אי אפשר ככה לזרוק ברכות. מה הייתה הטענה? איך אפשר לברך בן אדם כזה שובב וחוטא כזה מתמיד עם אור קדושת השבת? לא מגיע לו אוצר כזה. ולובלינר הסתכל, חפר עוד פנימה וראה מדובר על אשתו שנתנה את הברכה הזאת. אז הוא נכנס יותר יותר לעומק של הסיפור והוא עמד עם הפמליה של מעלה ואמר להם בשמיים, רבו ישראל, אתם לא מבינים. אם רק טיפה של אור של השבת, בן אדם יכול להתחיל למצוא את הדרך שלו חזרה הביתה. תסתכלו על אותו יהודי עכשיו. ובאמת מה קרה? מאותה שנייה שהיהודי הזה התברך עם אור קדושת השבת, הוא נהיה יותר עדין. הוא נהיה יותר עדין עם העגלה עם הסוסים שלו. הוא נהיה יותר עדין עם כל בן אדם שהוא פגש, עם המשפחה שלו. והוא גם היה יותר עדין עם עצמו, והוא לא יודע מה קרה לו. התחיל לשאול את עצמו, מאיפה זה הגיע? איך נהייתי ככה? והוא נזכר שהכל התהפך אצלו בשנייה שהאישה הזאת ברכה אותו עם אור קדושת השבת. הוא היה חייב למצוא את הבית הזה, את האישה הזאת, את המשפחה הזאת, לסעוד אצלם, לטעום מהשבת הזאת, כי הוא קלט שזה מישהו רוצה להיות. זה יחזיר אותו לעצמו. אז מסופר שאותו יהודי נהיה לא רק אחד מהתלמידים הכי גדולים של אחרי זה מלובלין, הוא נהיה אחד מצדיקי הדור. אבל מה? אף אחד לא ידע מיהו, כי תמיד סיפרו את הסיפור הזה בעילום שם. בשקט, בצנעה. אבל שגם אנחנו נזכה תמיד לברך אחד את השני, כי אנחנו לא יודעים מי זקוק לאיזה ברכה באיזו שנייה. אבל שכולנו נתברך עם אור קדושת השבת, וכולנו נתחבר לעדינות של נשמתנו מתוך שמחה וטוב לבב.